כיצד משפיע פיזור מרחבי של מרכזי מסחר בעיר על התנועה של האנשים בה? שאלת המחקר שהצגתי מהווה בעצם דוגמה למחקר שמחבר בין דיסציפלינות שונות בתוך הגיאוגרפיה, ולא רק בתוך הגיאוגרפיה, אלא בכלל בתחומי מחקר שונים. את המחקר הזה, הוא נובע למעשה מתוך חיבור בין האקולוגיה לגיאוגרפיה, ובעצם לקחת תיאוריות שהן אקולוגיה, שכביכול לא קשורות למרחב העירוני, ולפתח אותן. לקחת תיאוריות שעוסקות בניהול שמורות טבע ולהשליך אותן על מרחבים של פעילויות כלכליות הוא דבר שהוא לא טריוויאלי, אבל ברגע שמסתכלים עליו פתאום זה מעשיר את הידע של המחקר עצמו. אז כשאנחנו מסתכלים על מרכזי מסחר, למעשה אנחנו מסתכלים על איזה שהן מערכות של פעילויות שמפוזרות במרחב, שאנשים צריכים להגיע אליהן. אנשים צריכים להגיע אליהם ממקומות שונים. אנחנו צריכים להסתכל על, לא על המאפיינים הספציפיים של, של המרכז עצמו, אלא על המיקום היחסי, על שכונות שבהן האנשים מתגוררים, על המיקום של המרכזים, על היחס שלהם למערכת התחבורה. החיבור עצמו בין כלל המאפיינים האלה במרחב העירוני, תוך כדי התייחסות לתנועה במרחב, הופכת את המחקר. למאוד רלוונטי בהקשרים של דינמיות של מרחב עירוני. זה משפיע, יכול, המחקר יכול להצביע על חיוניות עירונית, על האינטראקציות של האנשים בתוך המרחב העירוני, על הרצון שלהם לחיות במרחב עירוני מסוים. זה יכול להשפיע על, על קובעי מדיניות למכה מרכז מסחרי במיקום מסוים ולא במיקום אחר. ומפה ובהלאה הנושאים של הישימות של מחקר ושאלה שכזאת היא כמובן יכולים לקחת להרבה מאוד מקומות מעניינים.